למעשה, יש הרבה אנשים שמפחדים לעלות לתורה בפרשת הקללות, צדיק ח' קללות, 98 קללות, ויהי רצון שהקללות האלה לא ילכו לבטלה, אלא שיתקיימו ויפלו על ראש אויבינו וסלונו יכולנו בקשה רעתנו. חבל, יש כל כך הרבה קללות לא להשתמש בהן. חבל, שלא יהיה קללה לבטלה חלילה, אז שיתקיים על ראש אויבינו וסלונו יכולנו בקשה רעתנו. כל הקיים עלינו לרעה, כשברוך הוא יפר עצתם וקלקל מחשבותם. לכן רבותי חז"ל אומרים, למה קוראים פרשת כי תבוא לפני ראש השנה? לומר תכלה שנה וקללותיה, כל הקללות מאחרינו, אנחנו לקראת הברכה בעזרת השם. אבל אם רוצים ברכה רבותי, צריכים ללכת ולהבין מה זה ברכה. ברכה רבותי זה על ידי שאדם שומע בקול השם. שימו לב בפרשת שבוע שלנו בהמשך, אני עוד לא קראתי את תחילת הפרשה, אני עוד מעט אקרא. יש לנו פה פסוק י"ח בפרק ח"ו, שם כתוב בפסוק י"ז, סליחה, את אדוני אמרת היום להיות לך לאלוהים וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. אתם יודעים מה זה אמרת? מה זה אמרת? שם כתוב התאמרו כל פועלי אבן. מה זה התאמרו? עשו את עצמם חשובים. את השם האמרת, אתה החשבת את הקדוש ברוך הוא ועשית אותו הכי גדול, אתה קיבלת אותו עליך. מה לעשות? להיות לך לאלוהים. מה זה אומר להיות לך לאלוהים? לא להגיד כפרה עליו שומר שבת, לא קיים מצוות, מה אתה מבלבל את המוח? לשמור, לא סתם, וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו, לשמוע בקולו. אז מה התוצאה? ואדוני אמירך היום לא להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור כל מצוותיו ולתיתך עליון על כל גוי הארץ. מה שאנחנו כל כך מחכים כבר, עליון על כל גוי הארץ, כל העולם יחשיב אותנו וכולם יפחדו מאיתנו וידעו שעם ישראל זה עם שיש לו כוח, לא בגלל הצבא שלו, לא בגלל הרמטכ"ל שלו ולא ראש הממשלה שלו, אלא בגלל הראש שעומד מעליו, לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. הולדתך העליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת, ולהיותך עם קדוש לאדוני אלוהיך כאשר דיבר. זאת אומרת רבותיי, זה מאזן פשוט. אתה תשמור, אני אשמור. יש מדרש. המדרש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לאדם, תראה, נרי בידך. רבותיי, ראש השנה מתקרב, בצעדי ענק, אנחנו כבר פחות משבועיים. אומר הקדוש ברוך הוא, כולם רוצים לחיות, ספרי חיים ומתים לפניך היום נפתחים. רבותיי, זה כל המשתמע מכך. אתמול בבוקר ילד בתלמוד תורה ליד הבית שלנו בן חמש, בום, נפטר. אתמול בחמש אחרי הצהריים הייתה הלוויה שלו. ירחם השם, ישמור ויציל, איזה גזרות, איזה צרות, ריבונו של עולם, אי אפשר להכיל את זה, זה דברים שאי אפשר להכיל אותם. אי אפשר להכיל אותם. פתאום היה לו קריסת מערכות, מסכן לפני זה, זה חיידק טורף, היו צריכים להביא אותו לבית-חולים כל פעם שיש לו חום, לא הספיקו. ילד בן חמש. בר מינן שאף אימא ואף אבא, אף אח ואף דוד ואף קרוב ואף חבר לא יכיר דברים כאלה. חיים שלנו נראים לנו כאילו זה משהו מובן מאליו, אבל זה ממש לא. רבותיי, רבותיי, בואו נפתח את העיניים. נרי בידך, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, ונרך בידי. שמור על נרי ושמור על נרך. הנר שלי, מה זה נרי בידך? כי נר מצווה ותורה אור. הנר שלי ביד שלך, אתה יכול לקיים ולא לקיים. אני מציע לך לשמור על הנר שלי, על המצוות. ונרך בידי, נר השם נשמת אדם, הנשמה שלך אצלי. שמור על נרי, תשמור על הנר שאני ציוויתי אותך לשמור על המצוות, ואני אשמור על הנשמה שלך. אני אשמור עליך חי וקיים. אחים שלי, בואו נתבונן ונבין שמקור הברכה זה שמירת וקיום המצוות. מקור הברכה זה שמירה וקיום על המצוות. מקור הברכה זה עשיית רצון השם. רבותיי, לא להתרפס לעולם וללקק לכל אחד ולחשוב אף אחד לא יעזור לך. אתה יודע לך, יש אחד השירים שאומר, עזור רחמן לעם יחיד כי בלעדך לא אין ידיד. רבותיי, אין לנו ידידים,
הידיד היחידי שיש לנו בעולם זה רק הקדוש ברוך הוא, ידיד נפש אב הרחמן. תדעו לכם רבותיי, ידיד נפש אב הרחמן, הידיד האמיתי והיחידי שיש לנו בעולם זה רק הבורא יתברך. שום כלום, אל נשלה את עצמנו, לא ארצות הברית, לא ג'ו ביידן, אתם יודעים בארמית זה לא ג'ו זה גו, באנגלית זה לא ג'ו זה גו, גו, לך, תפסיק בלבל את השכל. אנחנו מאמינים רבותיי לשטויות הללו? הוא רוצה לתת לנו הוראות איך לפתוח באש, יש עוד איזה הוראות לתת? העולם, העם הכי מטורף בעולם זה אנחנו שלא יורים בכלל, הוא רוצה עוד הוראות לתת? וואלה, אצלך במדינה רבותיי, בארצות הברית, אצלך במדינה, הוא בא לתת לנו מוסר. בארצות הברית יש חנויות מוכרים, כמו שמוכרים פלאפל, מוכרים שם אקדחים. אתה נכנס לחנות, קונה אקדח, אין דיבורים בכלל. שם זה ככה. שם השוטר עוצר אותך, אתה אומר לך תפתח את החלון, הידיים שלך צריכות להיות על ההגה. הורדת את הידיים מההגה שאתה רשות לראות בך, אתם יודעים את זה? אתה בא לתת לי מוסר, על אזרח הוא יכול לראות. פה על מחבלים אתה נותן לי מוסר. מי אתה בכלל, יזקן ממרא, שתגיד לנו איך לחיות פה? אותי, זה הזיה. ולזה קוראים ידידים. אם זה הידידים, תספרו לי רבותיי, מי זה הסונים שלנו, אני רק רוצה לדעת. מה הקשקושים הללו, אנחנו מאמינים בדברים הללו? יש מישהו בעולם רבותיי באמת שיכול לדאוג לנו ולשמור עלינו חוץ ממי שאמר והיה העולם ידיד נפש אב הרחמן? רבותיי צריכים לדעת, חייבים אנחנו להפנים את הדברים. תדעו לכם רבותיי, אנשים מפחדים לעלות לתורה, ואני כל שנה חוזר על זה, ואני אחזור על זה עד 200 שנה. רבותיי, כל שנה זה קורה. אנשים מפחדים לעלות לתורה בעלייה של הכללות. פחדים. למה? בואי נה, אתה יודע מה הוא אומר שם? דלקת, חרחור, קדחת. אתה יודע, מסכן, הוא נהיה אדום. הוא מפחד. הוא באו עליך, הוא אומר לו שם, מה באו עליך? באו עליך. מה אתה אומר לי? הוא מפחד. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. האם באמת מי שעולה לתורה בפרשת הכללות יקולל? רבותיי, על תורה נאמר, כי היא חייך ואורך ימיך, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. כל מילה שאדם קורא בתורה, מאריכה ימיו. כל מילה שאדם קורא בתורה, מאריכה ימיו, שומרת עליו, מגינה עליו. הכללות שאדם קורא יביאו עליו חלילה כללה. הזוהר הקדוש אומר, אורייתא כולה שמה דקודשא בריחוי. כל שם שאתה רואה בתורה, אפילו דלקת, חרחור, כל אחד כזה זה שם של הקדוש ברוך הוא. אפילו בלק, בלעם, עשיו, מה שאתה רואה, תראו, אדם עולה לתורה, יש מנהג שאת הפסוק הראשון, יש כאלה נוהגים שהפסוק, המילה הראשונה בפסוק, שהוא עולה לתורה, הוא מנשק אותה. תראו לכם, אחד עולה לתורה, שם את הציצית, מנשק את בלק. מה אתה מדרוב? מה מנשק את בלק? באמת זה בלק? זה שמדק, זה שם של השם. כל התורה זה קודש. אני שואל אתכם שאלה, אחד יבוא יקבל קריזה, עזוב, אני מוחק את בלעם מהספר תורה. אתה רשע, אתה פסל את הספר תורה. אבל זה בלעם. בלי בלעם אין ספר תורה, ספר תורה פסול. מה אתה רציני? בלעם מכשיר את הספר? בלעם מכשיר את הספר, פרעה מכשיר את הספר, ובלק מכשיר את הספר, ומי שאתה רוצה גם הכי משוגע שהיה בהיסטוריה, הוא מכשיר את ספר התורה בשם הזה. כי מאחורי זה מתחבא מי שאמר והיה עולם. אז רבותיי, מאחורי כל הקללות מתחבאות ברכות גדולות ומתחבא השם יתברך. אז אל תספר לי סיפורים שמפחד לת... אני מוכן לעלות כל שנה, וגם לשלם על זה כסף, כל שנה לעלות בפרשת הקללות. אני יודע שכל זה ברכות. והפך אדוני אלוהיך את הכללה את הכללה לברכה, כי אהבך אדוני אלוהיך. מה אתה מפחד לי ממה שכתוב? והכי מצחיק, מה שהתורה כותבת, שבגלל שאדם חלילה יעבור על התורה יקבל כללה, מזה זה הוא לא מפחד לעשות שיהיה לו כללה, ולקרוא בתורה מפחד. איזה מין עולם מוזר אנחנו מסתכלים פה, תגידו לי אתם. מה שכתוב פה, שמי שיעבור על התורה ויעשה את מה שהתורה אומרת לא לעשות, יחטוף את כל זה, הוא לא מפחד לעבור על דברי התורה. מזה הוא לא מפחד. אבל לקרוא בתורה שזה מביא ברכה, שם הוא פוחד. רבותיי, איזה מין שטות זאת? איזה מין קשקוש הוא זה? צריכים אנחנו לדעת, רבותיי, כל מילה בתורה היא שפע. כל אות בתורה היא שפע, כל קוצה שליות, כל קוץ שיש לך למעלה לספר תורה, כל תג מוריד שפע מן השמיים. טנטה, טעמים, נקודות, תגים ואותיות.
ותדעו לכם, כמה שזה יותר גבוה, זה יותר חשוב, המעלה שלו יותר גדולה. למשל, אותיות זה נמוך. מבחינת הקבלה, אותיות זה נמוך. ניתן לכתוב אותם. תגים, עדיין יותר גבוה מהאותיות, אבל אפשר לכתוב אותם. טעמים ונקודות, אי אפשר לכתוב. המעלה שלהם גבוהה ביותר. זאת אומרת, הנסתר רבה על הכתוב, שהרבה אנשים מאוד נהנים. יש להם כיף כזה, יש כזה דודה לאנשים להראות שהם גאונים. יש כאלה בית הכנסת, זה ממש כאילו ועדת החקירה של בית הכנסת, הוועדה המיוחדת שהם היושבים על מדין, והם מחכים בפינה לחזרה כשעשה טעות בקריאת התורה, והם ישר יוצאים עליו. יש כאלה בית הכנסת לצערנו, אנשים בגיל 70-60 עם שכל של תינוק, אם הם נותנים לזבוב לאכול את השכל שלהם, מהמת מרעב. אני אומר לכם, זה מטורף. ילד בא לבית הכנסת, נותנים לו שבת בבוקר לקרוא את הזמירות, כל רגע הוא מתקן אותו, מה אתה מתקן אותו? מסכן, הילד מתבייש, הוא לא יקרא יותר. יש ילדים, רבותיי, משפחות חילוניות, שהוא בא לבית הכנסת בשבת רק בשביל לקרוא, כי זה עושה לו הרגשה טובה, בוא הנה, אני חשוב. פגעת בו פעם, פעמיים, הוא נפגע, הוא התבייש, הוא לא יבוא יותר, דרך בגללך הוא יהיה גוי כל החיים שלו. יש ילדים, רבותיי, שבגלל שלא יפרירו להם, אף על פי שהבית שלהם חילוני, גדלו והיו בישיבות ונהיו תלמידי חכמים. מי הרס אותו? זה הטמבל הזה שמנסה עכשיו לתקן. תגיד לי, אתה בגיל שלו? מה אתה בלבלבל את המוח? מה אתה מקשקש? עזוב אותו שיקרא, הוא דגלו עליי אהבה, דילוגו עליי אהבה, שיקרא שהוא רוצה, העיקר שהוא בא לך. מה אתה מקשקש? והכי יפה, הם יושבים והבעל הקורא קורא, הוא יושב עם חומש, עם אותיות ועם נקודות ועם טעמים. זה, הוא חושב שבספר תורה יש גם ניקוד. אח שלי, שם אין ניקוד, אין שם סוף פסוק, אין כלום, צריך לזכור הכל בעל פה. אתה חכם מפה. והרבה פעמים הם תקנים, מה שהם תקנים זה בדיוק הפוך, הוא קרא נכון והוא מבלבל את המוח והוא מתווקע. רבותיי, בספר התורה לא כתובים הדברים הללו. ספר התורה הוא גבוה מעל גבוה, וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, בתורה יש ברכה. תורה לא מביאה כללה. רבותיי, תורה לא מביאה כללה, תורה מביאה ברכה. אדם שמברך על התורה מביא על עצמו ברכה. ואל תפחד לעלות לתורה, תפחד לעבור על דברי התורה. אחד לוקח רצפט ואמרו לו להוציא כדור מסוים, שכדור הזה מאוד מסוכן. הוא לוקח את הכדור והוא רואה שכתוב בהוראות שזה יכול לגרום לו לשיתוק, לזה יכול לגרום לו, אז הוא אומר, עזוב עזוב, אני לא רוצה לקרוא מה כתוב פה, אני אבלע את הכדור בלי להסתכל. תחת אחד משוגע. הוא לא מסתכל מה כתוב, הוא לא קורא כי זה יקפוץ עליו, אבל את הכדור הוא בולע. אתה יכול לקרוא את זה כמה שאתה רוצה, כל יום, כל היום, וזה לא יעשה לך כלום. תאמין לי, הקריאה לא תעשה לך שום דבר. אתה יודע מה יעשה לך את הבעיה? זה שאתה תיגע בכדור הזה, אם לא מתאים לך. זה יכול להעלים אותך מפה. זה בדיוק אנחנו דומים. רבותיי, והיה כי תבוא אל הארץ. פרשה שלנו מדברת על כניסת עם ישראל לארץ ישראל. על מצב שהאדם פתאום נכנס לשפע. השם נותן לך פתאום את החלקת אלוקים הקטנה שלך. באת מהמדבר, 40 שנה הסתובבת, פתאום אתה נהיה, לא היה לך כלום, אתה היית נב ונד, אין לאף אחד חלקת אדמה, אין כלום. פתאום אתה מקבל את החלקת אלוקים הקטנה שלך, פתאום אתה מרגיש בעל הבית, פתאום אתה מרגיש מאן דאמר, בואי נשתלתי. ולקחת מראשית כל פרי האדמה שתביא מארצך בית השם אלוקיך. תדע לך, יש לך מצווה להביא ביקורים. רבותיי, אנחנו צריכים להבין, להכניס לראש, שכל מה שיש לי זה רק מאיתו יתברך. ורבותיי, ראש השנה מגיע. ראש השנה מגיע. בואו נסתכל קצת אחורה ונשאל את עצמנו, כמה אנחנו חייבים למי שאמר והיה העולם. אדם שבא לארץ ישראל עבר את כל התלאות של המדבר. היה במצרים. בשיבוד, אם לא הוא אז אבא שלו. עבר את כל התלאות של 40 שנה, שגם שם האנשים מתו מתי מדבר והוא נשאר חי.
הוא עבר את כל התלאות והגיע לארץ ישראל, והוא מקבל בחלוקת הארץ את חלקת אלוקים הקטנה שלו, והוא שותל והשם עוזר לו שזה יגדל יפה. האם האדם זוכר מאיפה באה לו כל הטובה הזו? האם זה בגדר כוחי ועוצם ידי, או שהוא מסתכל קצת אחורה לראות בוינה מה השם עשה איתי? רבותיי, אני שואל, מגיע ראש השנה, אם אנחנו מסתכלים על עצמנו לראות כמה טובות השם עשה איתנו שנה שלמה. עצם העובדה שנשארנו חיים, רבותיי, בהלכה מובא, מי שרואה לא ראה את חבר שלו שנה שלמה ושמח בראייתו, מברך ברוך אתה השם מחיי המתים. למה מחיי המתים? הוא נפגע, מה, אתה הרגת אותי? אתם יודעים מה המרשע אומר? כיוון שלא ראית אותו שנה, ובתוך השנה היה ראש השנה, ובראש השנה נגזר אם האדם יחיה או ימות, אתה רואה אותו עכשיו חי? זה מחיי המתים זה. זה מחיי המתים. יכול להיות שהיה צריך למות. והוא חי, תברך עליו. רבותיי, זה לא פשוט שאדם נשאר חי. זה לא פשוט שאדם נשאר בריא, זה לא פשוט שאדם נשאר עם פרנסה. נראה לנו, מה? אני עובד טוב, אני יש לי הצלחה. מי נתן לך פרנסה? מי נותן לך פרנסה דבר יום ביומו? מי נותן לך בריאות, תגיד לי? מי נותן לך חיים? מי שומר לך על הילדים? מי שומר לך על האישה? מי שומר לך, יברך השם וישמריך? רשי אומר, מה זה ברך השם וישמריך? יברך השם בבנים, בנכסים, וישמריך. אומר רשי, אדם שנותן לחברו מתנה, יכול לתת לך מתנה. יכול לשמור לך עליה? נתן לך מתנה 10,000 שקל, 100,000 שקל. כך, נאבד לך, תקשר, תגיד לו, נאבד לי. מה זה שריך עוד פעם? הוא יכול לשמור לך על העשר שהוא נתן לך? אומר רשי, אבל השם שנותן הוא יכול גם לשמור לך על מה שהוא נתן. השם שומריך, השם צילך על יד ימיניך. מתי השם שומריך, השם צילך, השם שומריך, מתי? השם צילך על יד ימיניך. כמו הצל שלך, אותו דבר. אם אתה מתנהג איתו, איך שאתה מתנהג, אתה מקבל חזרה. כמו הצל. אתה שומר על שלי, שמור על נרי, שמור על נרך. שנה שלמה עברה עלינו, כמה אנחנו צריכים להודות לשם יתברך. הדבר הראשון שיהודי נכנס לבית הכנסת בראש השנה, זה צריך להיות תודה. תודה ריבונו של עולם שהשארת אותי שנה שלמה חי וקיים, בריא ונושם, עם פרנסה וילדים. תודה. אחד כזה, רבותה, השם מסתכל עליו ואומר, זה בן אדם. זה יודע להעריך טובה. זה יודע להעריך טובה, זה לא כפוי טובה. לא לבוא בראש השנה רק עם בקשות ורצונות ולא יודע מה. תגיע ותודה. ראשית כל פרי האדמה אשר נתת לי השם, אתה נתת לי. כל ראשית שיש לי, כל הצלחה שיש לי, זה הצלחה שלך. לא שיחקתי אותה. שיחקתי אותה, אחי. אתה מה שיחקת? מה בדיוק עשית? על מאיפה אתה מוציא את השטויות הללו? איזה תותח אני? תותח? מאיפה באים הקשקושים הללו, רבותיי? מה באמת, וכי אתה ידעת? אתה יכול לעשות משהו, אתה יכול, יש לך איזה משהו בידיך שאתה יכול להצליח בו לולא עזרתו של הקדוש ברוך הוא? מאיפה? זה, רבותיי, העבודה שלנו שנכנסים לראש השנה, דבר ראשון, רגל ראשונה שאתה שם בבית הכנסת, להרים עיניים למעלה תודה. ככה, תודה רבה ריבונו של עולם. תודה רבה. אני לא יודע איך להודות לך ריבונו של עולם על כל החסדים שעשית איתי. תראו לעצמכם, רבותיי, אני תמיד אוהב לספר את זה. אדם נכנס למכולת וקונה וקונה וקונה. תרשום, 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 תרשום. שנה שלמה הוא רושם ולא משלם גרוש, אגורה שחוקה. יש לו שם חוב כבר 50-60 אלף. עברה שנה. חוב שלו רק תופח, ובן אדם בחוצפתו כל פעם ולוקח עוד פעם. כל פעם בא ולוקח עוד פעם. אחרי שעוברת לשנה ובעל הבית כבר יושב ואומר, אולי הוא יביא איזה משהו, פחות על החשבון. הבן אדם נכנס, תשמע, תביא לי דברים טובים, אני רוצה בשר מספר 5, אני רוצה דגים יקרים, תביא לי זה, תביא לי... הלו, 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 תביא לי זה, תביא לי זה, דרך אני אביא לך בוקס לתוך הפרצוף שלך. תגיד לי, אתה עוד יש לך פרצוף לבקש? איך אתה לא מתבייש לדרוך פה בכלל? הבאת את הכסף? לא. אז מה באת? על מה באת בדיוק? הרי אתה חייב. רבותיי, האדם חייב שנה שלמה לבורא יתברך חוב גדול. אנחנו עושים חובות אצל השם, מקבלים טובות אין ספור ועוברים על הדברים שלו. כי האדם אין צדיק בארץ אשר יעשה סדום ולא יחטא.
על מסמך מה אתה בא בראש שנה ומבקש? שכאלה מביאים רשימה מהבית, רשימה של מקולת. מה הרבנו של עולם, אי אפשר ככה. חייב לעלות לאשתי דרגה בעבודה ושיהיה יותר כסף. אני שיביאו לי אוטו חדש, לא רכב רגיל, שיביאו לי מנהלים. מאיפה באמך בנעלים, בבן במנהלים. אבול אתה, תגיד לי. ואני רוצה, ואני... סליחה, לפני שאתה רוצה, מה עם כל החוף שלך? הרי כל מה שקיבלת זה היה, אבל כשאתה בא ואתה מודה, אתה אומר, ריבונו של עולם, משתבח שמך והתעלה לעד, זה היה לפני משורת הדין מה שעשית איתי. כשאתה בא ואתה עושה לפני זה וידוי, אתה בסליחות באמת מתוודה ובוכה ואומר, ריבונו של עולם, כי חסדך גדול עליי, והצלת נפשי משאול תחתיה, ריבונו של עולם, לא מגיע לי כלום. לא מגיע לי כלום, זה הכל חסד אל כל היום. חסד, אזן את העולם כולו בטובו בחד, מחסד, חסד, חסד. השם לא חייב כלום לאף אחד. להגיע לראש השנה, צריך להגיע עם ראש למטה. חזן אומרים, כל שנה שהיא רשע בתחילתה מתעשרת בסופה, שנאמר, ארץ אשר עיני אדוני הולך הבא מראשית שנה ועד אחרית שנה. ראשית, כותבים ראש, א' שין י' ת'. בתורה כתוב מראשית, מם ראש שין י' ת'. איפה א' נעלמה? אין א'. אומרים חז"ל, מה זה ראשית מלשון רש? רש זה אני. כל שנה שהיא רשה בתחילתה, תחילתה זה ראש השנה מתעשרת בסופה. מסביר רשי. מה זה שנה שהיא רשה בתחילתה מתעשרת בסופה מראשי? רשה בתחילתה שעם ישראל עושים עצמם כרשים, כמו עניים לפני הקדוש ברוך הוא. הם לא באים בתביעה. אבוא כעני שואל על פתח, לא מגיע לי כלום. איך אנחנו אומרים, איזה פיוט? ידי רשים נחלשים. מה אני אומר? רשים נחלשים, לא מגיע. אנחנו לא יודעים איך לגשת אליך, אנחנו מתביישים, אני כל כך הרבה חייב, מה אני יודע? אנא השם, מאוצר מתנת חינם חוננו, לא מגיע לי כלום. תחנונים ידבר רש, תחנונים ידבר רש, ועשיר יעני עזות. אדם שהוא עשיר הוא מדבר בעזות, אדם שהוא רש הוא מדבר בתחנונים. כל אחד צריך להרגיש רש, לא להרגיש עשיר, יש לי, מגיע לי. איפה אתה? כל מה שיש לך זה רק חובות. אתם יודעים רבותיי, אם אדם יבוא ויגיד אני עשיר ואתה אני, מי אתה בכלל? יש לאנשים כזו הרגשה, את עליונות, אני, מי אתה בכלל? אני מרוויח, אשתי מרוויחה, אנחנו אנשי הייטק, יש לנו כסף, יש לנו דירה מפוארת, איזה וילה, איזה קוטג', אתה יודע, קומה על קומה על קומה, וכל קומה לפניך תשתחווה. אתה, איזה רכב יש לי, איזה לאשתי, לילדים, אנחנו, אין דברים כאלה. אנחנו עושים אירוע, זה אירוע. אצלנו הכל זה בגדול. למה מי אתה בכלל? אתה בקושי גומר את החודש. אתם יודעים? זה אדם לא חושב מדבר כך. אתם יודעים למה? כי תדע לך, מי שמקבל פחות מהקדוש ברוך הוא, הוא פחות חייב לקדוש ברוך הוא. אני אמשיל את זה במשל. אחד בא לחברו ואומר לו, אני הולך לבנק לבקש הלוואה. אני הולך לבנק לבקש הלוואה ואני מאמין שיאשרו לי. אומר לו, גם אני הולך לבקש הלוואה. אומר לו, אתה תבקש הלוואה, מה ייתנו לך? אומר לו, אני צריך 1,000 שקל. 1,000 שקל הלוואה והבנק. זה הלך, קיבל הלוואה 1,000 שקל. מי לא ייתן אליו? נדעו לו 1,000 שקל. זה הלך, קיבל הלוואה 3 מיליון. זה חוזר אליו, אומר לו, נו, אישרו לך את 1,000? הוא מסתלבט, אתם מבינים? אומר לו, כן. אמר לי, אישרו 3 מיליון. 3 מיליון! שאל אתכם שאלה. הוא יכול להתגאות בזה? אח שלי, אתה נכון, יחי ההבדל הקטן. לך ישרו 3 מיליון לא 1,000, אבל בוא נשאל, מי חייב 1,000? הוא את החוב שלו בשטיבלך 4 ימים גומר. הוא רק עושה ככה, שלו 4 ימים, הוא גמר את החוב. אתה, תסתובב כל השטיבלכים בשוויץ ובעולם, לא תגמור אותו 100 שנה. נכון, קיבלת, אל תשכח שזו הלוואה, והלוואה צריכים להחזיר. ואם לא, אתה הולך לכלא. רבותיי, תדעו לכם, השיר קיבל מהקדוש ברוך הוא, השם נתן לו, אבל זה לא שלו, זה של הבורא יתברך, והשם מצפה ממך ליותר. אתה יותר חייב לבורא בגלל שיש לך יותר. הוא קיבל פחות, הוא פחות חייב ממך.
אז כל אחד צריך להרגיש שאני מקבל, אני חייב. ידי ראשים נחלשים. יש לי הרבה הלוואות אצלך, ריבונו של עולם. נתת לי הרבה מקדמות. לא מגיע לי. ריבונו של עולם, אני בא כי אני שואל על פתח. אדם צריך לדעת איך לרצות את קונו. שם אצל דוד המלך כתוב. שם הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא. הוא אומר לבורא יתברך, איך זה מתחיל? איך זה מתחיל? תן לי רגע את הסידור, שנייה. איך זה מתחיל? תמיד ההתחלה נעלמת לי, אני אקרא את זה בפנים. תראו מה כתוב בתהילים. דוד המלך ניגש לקדוש ברוך הוא, ותראו איזה אלוף הוא דוד המלך, והמדרש מסביר את זה במשל. אני אגדיר לכם את המשל שהמדרש אומר. בואו תראו מה כתוב בפסוקים. פסוקים אומרים ככה. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, שגיאות מי יבין? שגיאות מי יבין? אומר של עולם, אני מתחנן לפניך, תמחה לי על השגיאות. שגיאות, שגגות, מה? אני לא מלך. אמר לו, שבי כלך, מחו לך. נסתרות נקני. תשמע, יש דברים נסתרים, לא נבין, לא נדע. יש דברים נסתרים שאני לא זוכר מה עשיתי. תמחה לי גם על זה. שבי כלך, מחלתי לך. ממשיך דוד, תראו לאן הוא מטפס. גם מזדים חסוך עבדך. תשמע, יש לי גם עבירות במזיד. מזיד, אם מלא. מזיד זה כוונה. שביק אלך. אחר כך הוא ממשיך, וניקיתי מפשע רב. יאללה, גם זה מחלתי לך. אומר המדרש, דוד המלך, למה דומה? איך הוא ניגש לשם? כמו, כאי עניה, כמו העני. יש עני, הוא חכם. הוא יודע איך לרצות את בעל הבית. היום בימינו, ברוך השם, אין את הדברים האלו שאנשים דופקים ובקש חתיכת לחם. פעם בזמנם. כן! מה אתה רוצה פה? אדוני, אני מדבר על הלב שלך. בבקשה, אם לך תרחם עליי. חתיכת לחם. חתיכת לחם? זהו? כן. אחרי שהוא הביא לו את הלחם. אדוני, מחילה, שנייה, לפני שאתה סוגר את הדלת. אתה יודע, לחם לבד. חתיכת בצל. לך הביא לו בצד. אדוני, סליחה, לפני שסוגר את הדלת, אפשר איזה קוסטה, אתה יודע, גרון יבש. יאללה, כך. אחרי זה, אדוני, אפשר איזה, אתה יודע, אחרי שאתה אוכל בצד, וזה, משהו מתוק ככה. כך. אומר, תראה לך מההתחלה, אומר לו, לחם, בצד, תה. לך, תגיד לי, מה אתה לרשימה שלו, הכל לטעוף מפה. אומר, דוד המלך גם יודע לעבוד, מה עושה? שגיאות מייבין, רבנו של עולם. שגיאות. טוב, יאללה, מחו לך. מסתרות נקן, ריבונו של עולם. טוב, יאללה. גם איזה דים חסוך עבדך. גם, מה זה פה, מקולת? טוב, יאללה, לך. אתה מבין כבר ככה, ריבונו של עולם, מה, נתקע באמצע? וניקיתי מפשע רב גם. טוב, יאללה, מחו לך. שמעתם? צריך לדעת לדבר. צריך לדעת לרצות. צריך לדעת איך לגשת. בראש השנה ניגשים רבותיי עם ראש למטה, בראש מורכן. אני לא בא בתביעה, מגיע לי. הזוהר הקדוש אומר על הפסוק ולעלוקה שתי בנות, כך כתוב בספר איוב, הב, הב. אומר הזוהר הקדוש, מה זה הב, הב? אילן בני נשד צבחין ככלבה. זה בני אדם שסופחים כמו כלב. הב, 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 תביא, תביא, תביא. הוא בא בראש השנה, חיים טובים, חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של פרנסה טובה, חיים... תגיד לי, המסטול, מאיפה באת? אתה חייב כל כך הרבה פה, אתה יש לך בקשות? צריך להיות בנחת. צריך להיות בצורה כזאת שאני קודם כל אמרתי תודה, ואני מבקש בבושה, ואני מרגש בתחנונים ובדבר רעש. לא בתביעה, אין תביעה, לא מגיע לי כלום. יש רק דבר אחד, יש רחמים שלך, ריבונו של עולם. אני מבקש מאוצר מתנת חינם חוננו. רבותיי, אדם צריך להסתכל על עברו, להסתכל על כל החיים שלו. כמה חסדים, כמה אלוקי טובות גמלתני. הרי כל אחד יש איזה ספר, לא ספר שבאמת הוא כתב אותו. דוד המלך אומר בתהילים, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי. כל אחד יכול לכתוב ספר מכל הדברים שהוא עבר בחיים שלו. כולנו זה ספר מהלך. כל אחד היה לו כל מיני דברים. אתה שומע לפעמים בן אדם סיפורים אישיים שלו, אתה...
אתה עומד ככה, אתה אומר, בואי נה, איזה... אני מעריך אותו אחרת, בואי נה, לא ידעתי כמה הוא עבר בחיים שלו. אנחנו כולנו ספר, ספרים מהנחים. מי עשה לנו את כל הניסים האלה? מי שמר לנו בכל הדרכים הללו? אתם יודעים, אני בחתונות. בחתונות. אני אומר, שאני עושה חופה, רבותיי, לפני שאני מתחיל את החופה, אני רוצה לומר תודה להורים היקרים שגידלו את החתן והכלה הדרגיים הללו. הציבור, תדעו לכם, זה נראה מובן מעיניי, וואלה, אתה רואה איזה חמור גדול ואיזה כלה, בטטה, באים מתחתנים. הלו! מאיפה הם הגיעו אלה? יצאו מהחדר, הגיעו? מי גידל את זה? מי לקח אותו 9 חודשים בבטן? מי הלך יום ולילה לעבוד, לשבור את העצמות האבא הזה, להאכיל אותו, להשקוט אותו, לקחת אותו לבית ספר, שלם שכר לימוד, לקנות לו ספרים, לשלם כסף לטיולים שלו, לקנות לו בגדים, לקנות לו נעליים? כשאנחנו היינו ילדים, היו קוראים לנו נעליים פעם בכל שמיטה. בערך כל שמיטה. כותבים פרוסבול, קוראים לך נעליים. זה בערך היה העניין. מי היה קונה נעליים? אותה היום ההורים משלמים כספים, הרבה יותר מפעם. בגדים? מי קונה בגדים? רק בחגים. קונה לך חולצה, מכנסיים, ואתה... הילדים היו נהנים. פעם לילדים היה ערך. ילד היה מעריך. היום? זה משגנית אני... פעם אם הייתי עושה ככה לאבא שלי, הייתי מקבל סטירה, היית אף מפה עד זימבבואה. היה אף לך המוח. מי היה מעיז בכלל? היית רוקד, היית רק מודה. תראה מה הוא קיבל, תראה את החבר שלי. לך, יא מקרוב, יא חתיכת כפוי טובה. גידלתי אותך, היית נראה כמו קשועית בתוך עגלה. אתה יודע איך היית נראה? אתה יודע, כמו מלפפון חמוץ בקומת. אתה יודע, אם לא היינו מטפלים בך, היית מת. טיפש, לא ישנו בגללך לילות, יש לך עוד פה לפתוח. אז זה כל כך, שימו לב אנחנו, כמה זה מציק לנו. למה? אתה יודע כמה השקעתי בילד הזה? בכפוי טובה הזה? אני שואל אותך, הקדוש ברוך הוא שמסתכל לך מלמעלה, לא בילד הזה אתה. אתה ואשתך, בניך, בנותיך, הוא דואג לך לפרנסה. עם כל הכבוד להורים, לא יכולים לעשות הכל. בחיים לא יכולים לעשות מה שהשם עושה. ההורים שלך יכולים לתת לך לנשום? חלומות בלילה. אבא שלך יכול לתת לך להזיז את האצבעות? חלומות בלילה. אבא שלך יכול לברוא אותך? בחלומות בלילה. יש אנשים אומרים, מי עשה אותי? אבא שלי ואמא שלי. אבא שלך יכולים לעשות בן אדם? לעשות בובה אבא שלך לא יכול. אני אתן לו לצייר בובה, הוא לא יודע. אם תראה את הציור של אבא שלך, אתה תתעלף. זה יראה לך יותר שד מאשר בן אדם. אתה מצפר בסיפורים? מה ההורים שלי עשו אותי? מה ההורים שלך עשו אותך? מה הם עשו? איזה פעולה הם עשו? נראה לך שעם פעולה כזאת צריך לעשות אדם? מה קרה שם? איזה ניסים שהקדוש ברוך הוא עושה בתוך הרחם של אמא. תגידו לי אתם, אני משתגע. כמה אנחנו יכולים להיות אטומי לב, אטומי עיניים, אטומי מוח. מה הולך כאן? זוג מתחתן, הלו, קודם כל תודה להורים האלה. לפני הכל. זוג, פתאום אנשים, בואי נה, הוא צודק. רבותיי, מגיע ראש השנה, קודם כל תודה. תודה לך, ריבונו של עולם, שאני חי. הרי שנה שעברה ביום כיפור, רעדתי שאמרתי וחותמנו לחיים. שנה שעברה בכיפור, בשעת נעילה, אני עמדתי וצעקתי. איזה צעקות צעקתי, איזה צעקות. אתם זוכרים את הצעקות? בסוף הנעילה. איזה צעקות צעקנו? וואו, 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 בית כנסת זז. הכל, וינועו אמות הסיפים מכל הקורא. קראתי בכל לב, ענני אדוני חוקך עצור. מה אתה צועק? אני קורא מכל ליבי השם, בבקשה, שעת החתימה, תחתום אותי לחיים, לא, לא, תעשה על ה-X, בבקשה, בבקשה, תשאיר אותי חיים, לא רק אותי, אבל גם אשתי, בבקשה, גם אותי. לא, לא רק היא, גם הבן, גם הבת, גם אמא, אבא, אחרים, אחריות. בוא נה, יש לך מלא בקשות אתה, אה? לא סתם, קראתי, ענני השם, חוקיך יצור, אני אשמור על החוקים, אני אשמור, אני אומר לך, אני אהיה צדיק. עובר יום כיפור, זה נהיה צדיקט. אתה רואה דיקט יוצא החוצה. איפה הצדיק? התחלף לו צדיק בדיקט. נעלם הצדיק ונשאר הדיקט, והכל בסדר. והשם כל שנה מקבל אותנו מחדש. הוא זוכר את הפדיחה שעשה את השנה שעברה, אבל הוא עד פעם מוכן לסולח. חנון המרבה לסלוח. כמה פדיחות אנחנו עושים, לא, אנחנו לא רעים. לא רעים, חלילה, אין רעים בעם ישראל. אנחנו פשוט נשאבים ליצר רע לתוך הידיים. אנחנו שוכחים שאנחנו צריכים להיות גיבורים. רבותיי, גיבור זה לא חזק, וחזק זה לא גיבור. רש"י במסכת חגיגה אומר, חזק
זה כוח הזרוע. גיבור זה גבורת הלב. יש אדם שהוא חזק אבל הוא לא גיבור, הוא פחדן. יש אדם שהוא קטנצ'יק אבל הוא לא חזק, אבל הוא לא מפחד מאף אחד. הוא לא רואה בעיניים, הוא ייכנס, הוא יקבל מכות אבל הוא גם יפוצץ. הוא לא רואה בעיניים, זה נקרא גיבור. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. רבותי, אנחנו צריכים לדעת, הגבורה האמיתית זה לכבוש את היצר. זו גבורת הלב. הלב דופק, אתם יודעים, לפעמים יש התרגשות מהעבירה וכל הלב שלך דופק ואתה כבר בסרטים, איך אני הולך לחתוך עכשיו, ופתאום אתה אומר לא, לא, מתמרד על היצר הרע שלך, אתה אומר אני לא אבגוד ואמרות במי שאמר והיה עולם, אתה פשוט מסובב ומפנה לו גב. אתה מבין כמה הקדוש ברוך הוא משתבח בך למעלה בעולמות אלוהים ליד כל המלאכים? הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא בוכה על מי? על רווק הקדר בקרח ונוחותה. אתם יודעים מה זה רווק הקדר בקרח? בחור רווק לא נשוי, כל כולו מלא יצרים כמו להבות, יוצא לו להבות מהאוזניים, והוא גר בקרח, בעיר, לא באיזה, גר בקצירין, שם תנסה לחפש בן אדם, אתה צריך לרוץ ולחפש, יש פה מישהו, אח שלי, מי שמחפש שם מניין, צריך להתחיל בראש שנה הזה, למצוא בראש שנה הבא עוד אחד. זה חורים, אתה יכול להיות שם בצפון, רק ללכת ולא למצוא אף אחד, אין, ריק, יבש. הלו, תדע לך, תדע לך בן אדם, אתה נמצא בעיר, זה מלא אנשים, כל יציאה לרחוב פחד אימים היום, פחד אימים, שלא לדבר על אולמות ששמחות, ירחם השם, ישמור ויציל. כל תזוזה עם הראש זה פגיעה בטוחה. מה שהולך, השם ירחם עלינו, מה שהולך. רווק הדר בקרח ואינו חוטא. רבותיי, על איזה קרח הגמרא מדברת? של ימיהם, של חז"ל. אתם יודעים? איזה קרח היה בזמן התנאים נראה לכם? איך אישה הייתה נראית אז? לא היית רואה בכלל אישה, היית רואה אוהל הולך. הכל עטוף, חורים בעיניים. אתה רואה עבם. אתה רואה אוהל, סדין גדול עם שתי חורים. זה רווק שגדר בכרח, תשמע, עוברות נשים. מה עוברות נשים? עוברים אוהלים. ועל זה נאמר, הוא לא חוטא, אשריו. היום, את פעם לא ראית כלום חוץ מבגד. היום אתה לא רואה בגד, אתה לא רואה הכל חוץ מבגד. זה מטורף. פחד. קושי נורא והיום. יש היום מכשירים, מדיה, מטורף. כל תוך שנייה אתה לוחץ ואתה בתוך העבירה. לא צריך להתאמץ יותר מדי. אין יותר מדי מאמץ. ואתה בכל זאת שומר על עצמך. ואתה גודר את עצמך. ואתה גיבור הכובש את יצרו. רבותיי, איך הקדוש ברוך הוא מסתכל על ילד כזה, על בן כזה, העובד אותו. על אחד כזה שמתאמץ לכבוד השם עם כל הקשיים. הוא רווק. הוא לא זקן, בן אדם זקן, זה זקן כבר, אפילו זה, הגמרא אומרת, חז"ל אומרים, אחד מהאנשים שהקדוש ברוך הוא שונא אותם זה זקן מנהף. הוא לא זקן, הוא צעיר, הוא משיא כוחותיו, אש בוערת בליבו, הוא להבה, אבל הוא בולם את עצמו. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, גבורה זה בלב. אני מתגבר על עצמי, על הרצונות ועל היצרים, ואני בולם את הכל לכבודך, ריבונו של עולם. רבותיי, אחד כזה בא למשפט בשמיים, הקדוש ברוך הוא אומר, מה אתם רוצים ממנו? תסתכלו. חזו חזו, תסתכלו, בניי חביביי, תראו את הבן שלי חביבי, תראו אותו. תראו איך הוא עומד איתן מול כל הרוחות והסערות של הרחוב. הוא יכול בשנייה להיכנס לים מעורב, לחוף מעורב, לבריכה מעורבת, להיכנס בתוך מסך, לכל הגיהנום של העולם, מה שאתה מדמיין ולא מדמיין בר מינן. הוא לא עושה את זה. הוא יכול בשנייה, בלחיצת כפתור, להגיע בר מינן לעבירה ולחתור, כביכול קוראים לזה לחגוג. אבל הוא לא עושה את זה, רק בגלל דבר אחד, מפני שמי ניחתו, הוא מפחד מהשם יתברך. אתם יודעים מה האדם הזה חשוב אצל השם? זו נקראת גבורה. אנחנו באים לראש השנה, רבותיי. נותרו כמעט שבועיים. רבותיי, כל יום
זה ספר, זה דף בספר של החיים שלנו. כל יום יש לנו ניסיונות. אין אחד פה שיכול להגיד שמה הרב היום עבר עליי בלי ניסיון. קשקוש. או זה ניסיון בעריות, שזה הכי הרבה בנושא הזה של זנות וזימה וניאוף, או שזה ניסיון בממון. כבר אומרת, גזל ועריות, נפשו של אדם מחמדתן. זה אנחנו תלהבים מהם, זה מושך. גזל ועריות, נפשו של אדם מחמדתן. זה אדם נמשך לשם. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני אמור להכיר את עצמי ולדעת שאני נמשך למקומות הללו, ואני עושה ברקס. יודעים, פעם החפץ חיים, עליו השלום, שרגים על כל ישראל, היה בבנק. מנהל הבנק קיבל את החפץ חיים. אוי, איזה עושר, החפץ חיים נמצא אצלו. מנהל הבנק הכניס לו לחדר שלו, ועל החדר של המנהל בנק, בחדר, על השולחן, היו ערימות של שטרות של כסף. ערימות. זה מיליונים. והוא יצא רגע ושאיר את החפץ חיים לבד. החפץ חיים יראה, יצא החוצה. אוי ואבוי, ייחוד, ייחוד. מה? הרב, מחילה, מה ייחוד? אין שם אישה. הוא אומר, יש שם כסף! ליד כסף זה איחול. אתה משאיר אותי בניסיון ליד כסף? אתה השתגעת? כן, אל תשאיר אותי לבד. לא שחלילה חפץ חיים היה לו אב ואמינה. שים אותו ליד מיליארדים, זה לא מזיז. אבל התחק מן הכיור ומן הדומה לו. אני לא נמצא פה. צריכים לדעת, רבותיי. כן, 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 כן. אנחנו צריכים לפתוח את העיניים. ראש השנה נקרא ראש השנה, לא סתם הראש של כל השנה. מה החלק הכי נכבד בגופו של האדם? זה הראש, שם המוח, מרכז הבקרה. ראש השנה, רבותיי, זה מרכז הבקרה של השנה. אני רוצה להגיע לראש השנה, למרכז הבקרה של השנה. לא לאכול ראש כבש ושיהיה לי ראש כבש. שכאלה יש להם ראש כבש בעצמם, המוח שלו מוח כבש. על מה הוא חושב בראש השנה? אללה אחי, איזה ראש כבש הבאנו, אתה יודע איזה אוכל בראש שלך, אני אוכל על הזמן. איזה אוכל, המשוגע שלך משפט. על מה אתה חושב, תגיד המשוגע? אף אחד לא מחלו לאכול, תעשה אוכל טוב, אכלו משמנים, הושתו ממתקים. איך כתוב, כרדוש היום לאדוננו, כחדוות השם, ודאי. אבל אל תשכח את העיקר של היום. עיקר היום זה עבודת השם, זה המלאכת המלך, זה תקיעות השופר, זה הרהורי התשובה שלנו, זה ההחלטות הטובות שלנו. זה לשמור על בן אדם לחברו. לדעת, רבותיי, שיש לנו הרבה צרות בגלל המלחמות שבינינו, שאנחנו לא שלמים האחד עם השני. ראיתי אחד מגדולי האדמו"רים מביא, תראו איזה הסבר מבהיל. הוא אומר, תראה, כי יפלא ממך דבר למשפט. קראנו זה פרשה לפני כי תצא. כי יפלא, סליחה, ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לבין לדין ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך. אומר, מה הפשט? אומר, כי יפלא ממך דבר למשפט, יהיה לך פלא פלאות, פלא עצום, תשאל את עצמך, מה? בין דם לדם, בוא נתראה כמה דם נשפך בר מינן, בין דין לדין, בין נגע לנגע, יש נגעים, יש מחלות, יש דינים על העולם, מה קרה? אתה יודע מה? דברי ריבות בשעריך, זה על הריבים שיש, מריבות יש בין בני אדם. בגלל זה בא כל זה. לא שווה שנבוא בראש השנה, רבותיי, העיקר אני אתפלל, העיקר... ומה עם כל התחכים שיש לך עם מישהו אחר? ומה עם הגזלות שגזלת? לא משנה מי זה, אם זה מאבא שלך או מאחים שלך, גם שם עדיין קיים גזל. המעביד שלך בעבודה... אל תשכחו שגם אדם שעשה תשובה והלך והחזיר את הגזלה, הוא גזל, הוא יצא גבר והשיב את הגזלה אשר גזל. אתם יודעים, אני הייתי עובד, זה אוהב תמיד לדרבן אנשים לעשות דברים שהיה קשה להם. אז יום אחד אני דיברתי על הנושא של הגזל, אז היה לי איזה מישהו שהוא היה טבח, הוא יש לו איזה קרבה משפחתית אליי גם, הוא היה טבח בהילטון ודרך אגב הוא בא וסיפר לי, הוא אמר לי, תשמע הרב, אני אגיד לך את האמת, אני הייתי יובל באינטון וגנבתי לו שם, אתם יודעים, גנבתי לו שם כמה סכינים, כל סכין עולה הרבה כסף, סכינים מיוחדים של טבחים, של שפים. אבל יש לי 10 סכינים, זה מלא כסף, זה שווה הרבה כסף, מה אני עושה? תשמע, מה אתה עושה? זה כתוב שחור על גבי לבן, זה כתוב בתורה מפורש, זה לא על קוד יוסף, זה כתוב בתורה מפורש. בתורה כתוב במפורש, והשיב את הגזלה אשר גזל. מה? אתה רוצה להגיד שאני אלך למנהל ואני אגיד לו שגנבתי? בחיים לא. אמרתי לו, בחיים לא, בחיים כן. אני הולך איתך להילטון. מה? לקחתי את המוטו שלי, הייתי אז אולי בן... כמה הייתי אז? אולי בן 20?
מה איתי? מה אין מצב? אין מצב, יש מצב, אתה בא איתי, אתה פשוט מגרון. הלך עם את כל הסכינים, עשינו לי איתו. מגיעים לשם, אני רחקה לך למטה, תעלה. מגיעים כבר לשם? אני לא עולה, בחיים אני לא עולה. פדיחו. תראו, תעלה! עולה, תעלה, לא עולה, תעלה, לא עולה, בסוף הוא עלה. אני מחכה 5 דקות, 10 דקות, אמרתי, בואי נראה, רק שלא עם הסכינים, עשו לו חרקירי שם. ואיפה הבן אדם? מה הוא עושה שם? מה, הוא הלך לאכול שטייק? יאללה, 20 דקות, חצי שעה, הילד מגיע. תגיד לי, מה, אתה משוגע? אני עומד פה בתל אביב, כל רגע אחורה, קדימה, אין פה חניות. איפה אתה? אמר לי, אתה לא מאמין. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, תשמע, באתי, סבו היה עם זקן, הוא בעל תשובה. אז היה חילוני שהוא יעבד בילטון. אומר לי, הבעל הבית התעלף. אמר לי, מה? בשביל זה אתה חזרת לפה להגיד לי, סליחה והחזרת? אומר, הוא חיבק אותי ואמר לי, תשמע, אתה לא מבין. אתה לא מבין מה עשית לי. בואי נה, כל הכבוד לך, איזה דרך עשית בחיים. הוא אומר לי, אתה חושב שאני לא יודע שגונבים? זה חלק מההוצאות שלי, אני יודע שגונבים, אין מה לעשות. אני לוקח את זה בתוך הוצאות, אין מה לעשות. אבל שמישהו יבוא ויחזור ויחזיר, לא היה אחד, אתה הראשון בעולם, ולא, נראה לי גם האחרון. מי? אמר לי, יש חילוני, יש דבר כזה, ולא יודע בלי תורה, בואי הביא לי את זה. בואי נה, תשמע, אתה לא יודע מה עשית לי. אמרתי לו, אתה רואה? ביקשת מחילה, החזרת, זכית. עשית קידוש השם גם. אומר לי, תשמע, סיפרתי את זה עם אחד בשיעור, היה לי גם תלמיד, אמר לי, הרב, אני, יש לי אותו סיפור, אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, הייתי עובד ספר, וגנבתי מלא מספריים, מספריים מקורות של ספרים, גנבתי. אוקיי, ההיסטוריה חוזרת, אני עכשיו נוסע איתך גם כן. הלכתי איתו, החזיר את המספריים, אותו סיפור, גם פחד, ועוד פעם, אותו תוצאה, בואי נה, כל הכבוד לך. חברים, תדעו לכם, שמי שגנב והחזיר, כל הכבוד לו, אבל הוא עדיין לא עשה תשובה. רבנו יונה כותב שצריך 3 דברים. מה? להחזיר את הגזלה זה לא מספיק. נכון, גנבת ממנו? נכון. החזרת לו? יופי. תגיד לי, הבן אדם הזה כשגנבת ממנו הוא הצטער, היה לו צער? אוהו! אתה חייב לבקש ממנו מכילה גם שגנבת ממנו. זה לא מספיק שהחזרת. הרי תקופה עכשיו זה לא היה לו החפץ הזה והוא היה צריך אותו. אולי הוא קנה את זה עוד פעם, היה צריך להוציא כסף ולא היה לו את הכסף הזה. אתה הצערת אותו מאוד, תבקש ממנו מחילה. ב' לאחרי שהחזרת, צריך לבקש מחילה גם מהקדוש ברוך הוא, שאתה עברת על הדברים שלו, שהוא אמר לא תגנוב, אתה גנבת. אתה צריך תשובה גם כלפי שמיה. 3 דברים. אנחנו רדומים קצת, אנחנו חושבים שהכל כזה ושאלה, תחזיר. לא, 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 זה יש לזה. צריך לדעת לעשות את הדברים נכון. אני מגיע לראש השנה, רבותיי, צריך שהראש יעבוד. ראש השנה, כל השנה תתחיל מהראש שלך, אם הראש שלך יהיה ראש נקי. אם הראש שלך יהיה, המוח שלך יהיה נקי, יהיה לו חשיבה נכונה. לא שהלב יחליט מה לחשוב. אנחנו צריכים לעבוד על הלב, להזיז אותו מהמוח. הלב הוא מלא חשקים ותאוות, ואנחנו פועלים לפי רגשות ולפי חשקים. לא מהשכל, לא מה שהתורה אומרת, לא מה שיצר הטוב אומר, אלא מה שיצר הרע מבלבל לנו את המוח. אנחנו רודפים אחרי השטויות. וילכו אחרי האבל ויהבלו שנעשו אהבלים. הולכים אחרי שטויות. תעצור שנייה, בן אדם, תחשוב טוב. האם אני פועל נכון? או שפעלתי עכשיו מרגש או מלב או מרצונות או מתאווה. דופקים על הלב, אשמנו, בגדנו, פזלנו. למה אתה דופק על הלב? להגיד לו, כתוב פוסקים להגיד, כלומר להגיד, הלב השם, אתה השם. אתה דופק על הלב? שמה אתה דופק על הלב? פעם רבי יונתן אייבש יצרה איזה יהודי אחד שעושה, אתם יודעים, ראיתם איך אנשים עושים אשמנו בגדנו? אשמנו, בגדנו, גזלנו. זהו. מה זה? דיה! נגמר המרוץ? תראות. מנותן להם ישראל אחד עושה ככה. בא לו ליד האוזן ואומר לו, אל תדפוק. אין אף אחד בבית. אין שם אף אחד, הוא דופק. הוא לא נמצא. הבעל הבית הלך. הוא דופק על הלב, מה אתה דופק? יש רבי יעקב מדובנה עליו השלום. רבי יעקב קרנץ, יש לו ממשלים, הוא היה בעל המשלים הגדול. אז הוא אומר על הפסוק שכתוב בישעיה, על מתו כו עוד, תוסיפו שרה, כל ראש לחולי וכל לבב דווי. מה זה על מתו כו עוד, תוסיפו שרה? תוקו עוד, תוסיפו שרה, כל ראש לחולי וכל לבב דווי. מה הכוונה? אומר משל למה הדבר דומה? היה אדם אחד,
הגיע לתחנת הקמח. שלום אדוני, שלום שלום, כן, מה בשבילך? אני צריך שק 12 קילו קמח. אמר אדוני, אני מצטער, אין לי שק של 12 קילו, יש לי שק של 10 קילו, אני צריך שק של 10 ועוד אחד של 2 קילו. לא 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 לא, שמה, אין לך, אז אל תביא, אני רוצה, אתם מכירים את האלה הנודניקים האלה שהוא יחליט משהו, הוא צריך להמציא את העולם בשבילו. אמר אדוני, אין, אין לי תראות, לא צריך, אני אקנה אצל מישהו אחר, עושים טובות, לא צריך. וואו וואו, ואני רוצה למכור. אז מה הוא עושה? אבל תלך, תלך, עד שבא קליינט פה, חבל לאבד אותו. עליי, עליי, שק אחד, 12 קילו. מה עשה? מילא שק 10 קילו, וזה שק של 10. והתחיל לתת לו בוקסים לשק, דופק, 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 אתם יודעים שאתה דופק, יורד. הקמח יורד, שם עוד, עוד קילו, דופק, דופק, עוד... תפר אותו, קחימה, אבו, כן, הלך. נתן לו את השק. איי, אומר רבי יעקב קרנץ על אבן שלו, מגיד מדובנה, אומר, אנחנו דומים לאותו שק. באים בראש השנה, באים בסליחות, באים ביום כיפור, מה אנחנו רואים? וואלה, אין מקום לשנה הבאה להכניס עבירות, זה מגיע עד לגרון. מה עושים? דופקים, שירד קצת, שיהיה מקום להכניס עבירות שנה הבאה. שם לו, בגדנו, גזו, אין מקום! זה אומר הפסוק, על מתוקו עוד, תוסיפו שרה, מה אתה דופק? שירד שיהיה לך מקום להכניס עוד עבירות? לא, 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 אח שלי. אנחנו צריכים רבותיי לדפוק על הלב ולהגיד לו, אתה גרמת לי ואני יותר לא אשמע בקולך. פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום מעם אדוני אלוהינו ללכת אחרי אלוהי גויים מהם. מי פונה? לבבו פונה. לב תמיד, ישמרו לכם פן יפתה לבבכם. תמיד הלב מקור התאוות, החשקים והרצונות והבלבולים, והוא שסוחב את האדם לכל השטויות שלו. אם אדם היה עובד עם המוח, ומעל השם אלוהיך את לבבך ואת לבב זריך. מעל אותיות מוח ולב. צריך לכרות, לעשות חיתוך ולהפריד בין השניים. ולהגיד ללב, אדוני, אתה תשב בצד, החלטות יהיו פה, ואתה תקבל את ההחלטות מה שהחליט המוח. אנחנו חייבים, רבותיי, להגיע לראש השנה אחרת בכל שנה. אם אנחנו לפחות רוצים שנה יותר טובה. אנחנו שוכחים מהר. אנחנו שוכחים מהר. אתם זוכרים את הפיגוע שהיה במוצאי יום העצמאות עם היהודים שנהרגו עם גרזנים על ידי המחבלים ממח שמם ויאבד זכר? זה נראה לנו כמו לפני 100 שנה, מרוב צרות שאנחנו עוברים נדפק לנו המוח. ואתה תראו איזה שנה קשה הייתה לנו, היו דברים נוראים. היו מכות קשות מאוד. אתמול בחור צעיר אברך, נולד לו ילד לפני חודש בקנה קורקינט, בא אותו לקח אותו מסכן, הלך לו החיים. ליד הבית שלי, 2 מטר מהבית שלי, ליד הבריכה, לפני 3-4 חודשים, מסכן בחור צעיר אברך גם כן. אשתו בהיריון, בא אוטו לקח אותו גם, הלך בן 30. דברים עזויים, רבותיי, השנה הזאת הייתה קשה מאוד. קשה מאוד. אנחנו לא רוצים שנה כזאת. בנו של עולם אנחנו רוצים שנה טובה ומבורכת. אנחנו רוצים שנה בלי צרות. רוצים שנה פוריה, שנה מלאה בטובה, מלאה בהצלחה. שנה שאנחנו שולטים על הגויים ולא הם עלינו. שנה שכבר בעזרת השם תבוא לפה ממשלה של משיח. לא ממשלה של... ביבי יגאל אותנו, ביבי, שטויות של אנשים, קשקושים ובלבולי מוח. קום לבקש משיח, מבקשים ביבי. יום אחד אני פוגש מישהו ברחוב, עוצר אותי, וואלה, באור יהודה, פלל חזק שביבי יחזור ויגאל אותנו. תראו, תפענו, וודשק, יא אבל. תפלל שיבוא משיח, יא מעבול. משיח, משיח, אבל בשביל משיח צריך ביבי, הוא אומר לי. טוב לדעת. אנשים מסכנים, מה אני אגיד לכם? מרוב צרות אנחנו השתגענו, אין מה לעשות. תמענו מרעות, נהיינו תימהוניים, נהיינו, דפוק לנו השכל. מה לעשות? צריכים להבין, רבותיי, אנחנו צריכים להמתין למשיח, לצפות ולקוות לישועת השם, לא לישועתם של בני האדם. באלוהים נעשה חיל, והוא יבוס צרינו. באלוקים נעשה חיל ושב תשועת אדם. אין תשועה לאדם. עזב קשקוש. הכל שטויות. האדם לא יכול לתת ישועה. ישועה זה רק מעט השם יתברך. לכן כולנו נתחזק. ואנחנו רוצים שנה יותר טובה, אנחנו נתן הרבה יותר מאמץ מצד עצמנו. נוותר, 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 נוותר על עצמנו. קשה לי בבוקר לקום, אני קם, אפילו שקשה לי ואני עייף, אני הולך להתפלל. קשה לי להגיד סליחות, אני אומר סליחות. לא להגיד סליחות, לבקש סליחות. להתפלל מקרב הלב, כל מילה ומילה בסלע. כל מילה עם כוונה, עם באמת חרטה אמיתית. חרטה, לא חרטה. חרטה שלי מקרב הלב, באמת אתה מתחרט.
על ידי זה אנחנו יכולים להשיג, רבותיי, ודאי ודאי רצון השם, את רצון השם, שוודאי הוא רוצה יותר מאיתנו, יותר משעגל פרוצה לנק, פרה רוצה להעניק. העולם מזכות לנו בעזרת השם שנה טובה ומבורכת, שנה מלאה בתורה, בירת שמיים, מלאה בטוב, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, בעזרת השם יתברך נזכה לגאולה שלמה בקרוב בימינו, אמן ואמן, חזקו ואימצו. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר, ספר החדש שיצא, לחיות או לא להיות, כשמו כנו. רבותיי, 50 שקל לספר, אתם רואים פה 180 דף, אני אומר לכם, מקופל בפנים יותר מ-1,000 דפים. זה ספר שאני עשינו אותו ממש בקיצור נמרץ, בקיצור נמרץ בשביל לא להכביד. אבל תדעו לכם רבותיי, קטן הכמות ורב האיכות. אדם משלם על ספר כזה 50 שקל, ואני אומר לכם, לא משלמים על הספר. אני לא קורא לזה משלם, כי אני לא מקבל, ואף אחד לא מקבל את הכסף הזה. אדם תורם לישיבה 50 שקל, ומקבל ספר. לזה אני קורא ככה. זאת אומרת, יש לך שתי דברים. הרווחת תרומה לישיבה 50 שקל, והרווחת ספר. רבותיי, אדם ילך לייעוד זוגי פעם אחת, ויראה כמה לוקחים, 350, 400, בכל המוסיף, מוסיפים לו. אתם יודעים שלשום הייתי עם, אשתי אצל מישהו, לדבר איתו על, אחד הילדים שלי, ישבתי איתו 45 דקות, 350 שקל, רק לקשקש. שאל אותי שאלות, לא הבנתי על מה הוא לקח. אני לפי זה, עם כל האנשים שדיברתי עד היום, הייתי צריך לבדוד, לבנות עזריאלי. הייתי בונה את כל עזריאלים, הייתי מקבל כאלה כספים. רבותיי, פה, תאמינו לי, תלכו ל-10 קורסים ול-20 ול-50, האמינו לי, אני לא צוחק, מי שיתמיד בספר הזה, זה יותר מכל קורס. יש פה ממש את מה שצריך לדעת. ממש כלל אחרי כלל ועניין אחרי עניין. זה לא משנה באיזה גיל אתה, כולם צריכים את זה. אף אחד שלא יספר לי סיפורים, זה משנה אם אתה בן 60 ויש לך בעיות בבית, או בן 70 או בן 80? לא. זה לא משנה. צריכים פשוט לפתוח את העיניים. יש כאלה שפשוט קוברים את הבעיה, הוא חיים עם זה. למה? זה לחיות או לא להיות? אח שלי, או שאתה חי או שאתה מת. הרי חיים עם האישה אשר אהבת, או חס ושלום, מר ממוות. אתה תחליט. מה? הרבה פעמים אנחנו הופכים אותה למר ממוות, כי אנחנו לא יודעים להתנהג יפה. או שהיא לא יודעת להתנהג. יש פה ספר שמדבר על שני בני הזוג. אפשר לשבת וכדאי לשבת ביחד, ללמוד אותו. ולא פעם אחת, פעמיים ולחזור. רבותיי, אני אומר לכם, מי שיקרא את הספר הזה, לא רק שיקרא, תדע להעביר אותו לאחרים. יש לך בנים, יש לך בנות. מה, הם חיים טוב. הם מציגים טוב. אתה יודע מה קורה אצלהם בבית? אתה לא יודע. פתאום, חס ושלום, אנשים אומרים, פתאום, לא יודע מה קרה להם. זה קשקוש, מה זה פתאום? זה היה מזמן, לא סיפרו לך. למה תחכה? תן להם מתנה ספר. 50 שקל להשקיע בבן והבת שלך, שווה הבית של, הילדים שלך 50 שקל, אני שואל. לבן שלך תיתן, לבת שלך תיתן. תן לחבר שאתה אוהב אותו. אתה הולך לחתונה, תן לבני הזוג, חוץ מהמתנה שאתה נותן, תוריד 50 שקל מתנה, תוסיף לו את זה מתנה. אתם יודעים מה זה בני זוג שמקבלים מתנה כזאת? כל המעטפות שהם כאילו החתונה לא יישבו לדף אחד שבתוך זה. מה כל החתונה? העיקר זה שהם יישבו לחיות ביחד, שבאמת יישאר, שיהיה בר קיימה כל הקשר הזה. שכאלה מסכנים אני מכיר, אחרי שבוע מהחתונה, אחרי כל הריקודים והבלונים ויונים עפו ותקעו בשופרות, זיקוקים, אל תשאל, הר געש הביאו לשם. אחרי שבוע הר געש התפרץ, שתיהם התגרשו אחרי שבוע. לא חרם, כל המזמנים ואת כולם הביאו ואת כל הבלגן וכל הכסף וכל הריצות, אחרי שבוע הלך הכל. דבר כזה ב-50 שקל יכול למנוע דברים כאלה. אני אומר שכל אחד יעשה מאמץ וידע, רבותיי, זה הצלת נפשות של ממש. רבותיי, עוד דבר. יש פה סטאר פרוסבול, יש כאלה חושבים שאני מדבר עכשיו סינית. שנת שמיטה, אין שביעית משמטת אלא בסופה. זאת אומרת, חוץ משמיטת קרקעות יש שמיטת כספים. שזה אומר, אם מישהו חייב לך כסף, הלוות למישהו, או אפילו כסף שיש לך פיקדון בבנק, אחרי השמיטה אתה לא יכול לתבוע אותו, ואם אתה תובע, תובע על יישום התורה. יש לנו פה סטאר פרוסבול, שמישהו עושה אותו, רבותיי, הוא מוגן. מה זה אומר? פרוסבול זה הילל האמורתי, כן פרוסבול, שכל החובות אני מוסר לבית הדין, והבית דין הם כביכול הגובים שלי. ואז מותר לגבות כל חוב. מוסרני לכם הדיינים, כל חוב שיש לי בין בשטר ובין בעל פה, נוסח הפרוסבול, יש פה על דעת הרבנים של ישראל, הרב ראשי ישראל, הרב יצחק יוסף שליטה, ועוד שני רבנים מהדיינים, והכל חותמים ונגמר. יש פה פרוסבול, מי שרוצה יכול לקחת, לעשות פרוסבול, זכות גדולה, זה לא עולה שום דבר, כל אחד יכול לזכות בזה, בעזרת השם יתברך, ולא לשכוח שלא יגיע חלילה ראש השנה, אם הגיע, הלך כל החובות שלך, זהו, אתה לא יכול לגבות שום דבר, ואתה בבעיה, לכן לעשות את זה, רק לדעת. מי שעושה את זה היום, אז זה רק מה שהיה עד היום,
מחר אם תלווה למישהו כסף, זה כבר לא עוזר לך, אתה צריך לעשות עוד פרוסבול. לכן מי שרוצה יכול להצמיד את זה כמה שיהיה לראש שנה, אבל ייזהר שלא ישכח בסוף. אז יש לכם פה את השטרות, מי שרוצה יכול לקחת, וצריך לדעת למלא את זה ליד שני עדים, ולדעת לעשות את הקניין נכון, ולעשות את זה כמו שצריך.